אם הייתה לי הזדמנות באמת לעצב מחדש ככה את הקעקועים שיש לי על הגוף, הייתי מסיר את הקעקוע שעל הגב. מה שכאן רואים זה שהקעקוע לא נעשה טוב. אתם רואים שיש לו צלקות. אז כשאנחנו נסיר עכשיו את הקעקוע, יישארו לו את הצלקות. אבל זה לא מהלייזר שאנחנו עכשיו משתמשים, אלא בזמן שעשו לו את זה כבר. אבל כן אפשר לטפל בזה עם CO2 לייזר, שהוא פשוט מוריד את השכבה של האור, במיוחד משתמשים בו נגד צלקות. לא הלכתי לעשות הסרה של הקעקוע, נטו נראה לי בגלל התוצאות, כי לא ראיתי תוצאות יפות. ראיתי שעדיין נשאר כתם, אמרתי, טוב, זה לא בשבילי, והבנתי שזה כואב אפילו יותר ממה שעשיתי את הקעקוע. אז בדרך כלל בפעם הראשונה מרגישים הכי הרבה, כי יש הרבה צבע, אז מפעם לפעם כשיש פחות צבע מרגישים פחות כאבים. אצל עידן אנחנו פשוט רואים שהחדירו לו המון צבע לתוך הגוף, אז לכן הכאבים שלו היו באמת הרבה יותר חזקים מאשר בדרך כלל. אבל זה בסדר, לאט אנחנו נפחית גם את זה.